בשם כולם ישראל, אנחנו מודים לארגון מטבחי גביע הסלע, ארגון הקדוש והיקר, שכולנו חייבים להכיר לו טובה, שיוצא כרגע במבצע גדול לקדש את עם ישראל, להכשיר אותם, להכין אותם לגאולת ישראל. צריכים לעזור ולסייע לארגון הזה, כולם, כאיש אחד, בלב אחד. תודה רבה לראשי הארגון, לרבנים הצדיקים שעוסקים בממלכה, וכל אלה שתורמים מהונם ומעונם לארגון הקדוש, וביחד, רק בכוחות משותפים אנחנו נוכל לקרב את עם ישראל לקדוש ברוך הוא. זו המטרה שלנו, להנחיל לכל העם את ערכי הקדושה והטהרה. עם ישראל היקר, אנחנו נמצאים בחבלי משיח. תקופה מאוד קשה, מה יעשה האדם ינצל בחבלי משיח? אנחנו צריכים להתחבר לקדוש ברוך הוא. חיבור לקדוש ברוך הוא נעשה דרך עבודת השם של תורה וגמילות חסדים. איך אנחנו יכולים ליישם את כוח התורה, להתחבר לקדוש ברוך הוא? יש בתורה מצווה, קדושים תהיו לאלוקיכם. החיבור לקדוש ברוך הוא זה דרך עולם הקדושה. איך אנחנו יכולים להתחבר ללימוד התורה? לימוד התורה לא מספיק הכישרון והשכל. על ידי המחשבה הקדושה אנחנו יכולים להתחבר ללימוד התורה. לימוד התורה זה אלוקות, זה תורת השם. אבל כדי שיהיה לנו מחשבה אלוקית, לסלק את הדברים הלא טובים שהצטברו במחשבה שלנו, אנחנו צריכים להתחבר לכוח קדושה. עם ישראל היקר, כשאנחנו לוקחים את המשניות, שזה התורה שבעל פה, ואנחנו הופכים את המשניות הקדושות לחלק מאיתנו, דהיינו, מניחים את המשניות הקדושות במחשבה שלנו, במוח שלנו, והופכים להיות חלק מאיתנו, ממלאים בקדושה את המוח שלנו, את הלב שלנו. ועל ידי זה אנחנו יכולים לצאת מהטומאה לכיוון הקדושה. מה שמפריד בינינו לבין הגאולה זה קדושת עם ישראל. כדי שאנחנו נזכה להתחבר למשיח צדקנו, כל כולו יהיה קדושה לטהרה, אנחנו חייבים להתכונן. אם אנחנו לא נתכונן, מי שטרח בערב שבת יכול בשבת? אם לא נתכונן, איך אנחנו ניכנס לתהליך הזה? אנחנו לא נוכל להיות שם. גם אם נזכה, גם אם נחיה, גם אם נעבור את כל גוג ומגוג ואת כל הדברים הקשים, אבל איך ניכנס למציאות החדשה, למציאות הרוחנית החדשה, היא בלי כלים רוחניים. לכן ההכנה לקראת משיח היא קריטית, היא חיונית. היסוד זה כוח הקדושה שבאמצעותו אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא, ואנחנו מכשירים את הקרקע כדי שנוכל לקבל את המשיח. זה הדרך החזקה ביותר לקרב את הגאולה, לזרז את הגאולה. אומר החפץ חיים, למה הקדוש ברוך הוא מעכב? הרי כל סימני הגאולה שמביאה הגמרא כבר התקיימו, אז מה סיבת העיכוב? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שעוד יהודי יזכה לקבל את המשיח, ועוד יהודי יזכה לקבל את המשיח. כיצד? עם כוח התורה שבעל פה, לטהר את המוחות, את הלבבות, ולהכין אותנו לקראת ביאת משיח צדקנו. אמן ואמן. והיופי העומק והמתיקות היראה והתורה האהבה והשמחה הדבקות והקדושה להגיד בכל יום חסדך התורה והמצוות, הניסים והנפלאות.